לכן אני מברך את כל הנוכחים והמשתתפים בשם ראש המחלקה, בשם צוות המארגנים ביום העיון הזה, ומאחל לכולנו יום עיון פורה ומצליח. נושא יום העיון הזה הוא נושא שמזמן חדל מלהיות נחלתו הבלעדית של נושא המחקר ההיסטורי גרידה. הוא נושא שמשולבים בו ממדים רבים, חלקם מדעיים השייכים לדיסציפלינות מחקריות שונות, וחלקם נוגע לממדים אחרים של מאבק על תדמית, עיצוב הבמה הציבורית ודעת הקהל, ואפילו למאבקים בין דתיים שמשולב בהם יצר רב, הכללות, הכפשות ומתחים אתניים ולאומיים. אינני מאמין גדול בתיאוריות על ההתנגשות התרבותית או התיאוריות האחרות המדברות על קונספירציה ויד נעלמת. אך אני סבור שתיאוריות אלה שקמו לתחייה בעיקר אחרי 11 בספטמבר 2001, ביחד עם מבצעי הפיגועים עצמם באותו יום ואלה שהצהירו שהם עומדים מאחוריהם, תרמו את תרומתם ביצירת האווירה הזאת שבה הונח האסלאם ויחסו לאחרים בחזית העימותים ובראש נושאי השיח הציבורי הכלל עולמי. התוצאה הייתה תהליך דומיניזציה מוגבר של האסלאם והמוסלמים בעיני האחרים מצד אחד, וביטוח רעיונות קונספירציה ומזימה וסגזוגם בקרב המוסלמים מצד אחר. תפקידו של יום עיון הזה הוא לנסות ולעצב מסגרת הבנה של נושא יחסי המוסלמים באחרים באמצעות פרספקטיבה היסטורית רחבה ויריעת נושאים ודיסציפלינות מגוונות אשר יכולים לשפוך אור על הנושא מנקודת ראייה והתבוננות נקודות רבות ומרתקות. אני חוזר ומביע את איחוליי ותקוותי ליום עיון מעניין, מרתק ומועיל. תודה רבה. אני מזמין בזאת את פרופסור דפנה אפרת, יושבת ראש הפאנל הראשון, לפתוח אותו. תודה. ההיסטוריה האסלאמית איננה היסטוריה של המוסלמים לבדם. למין הראשית ולאורך כל ימי הביניים של האסלאם חיו מוסלמים, יהודים ונוצרים, אלה בצד אלה, במסגרת המדינה האסלאמית או תחת שלטון נוצרי. המפגשים, המגעים ומערכות היחסים שנרקמו בין שלוש הדתות המונותואיסטיות היוו מרכיב מרכזי בתהליך העיצוב של המדינה והחברה האסלאמית הביניימית. האופנים והדימויים שבהם נצרב זיכרונם של המגעים הללו הם גם מרכזיים להבנת היחסים בין מוסלמים לאחרים בימינו. שתי הרצאות שמרכיבות את המושב הראשון תיוחדנה ליחסי המוסלמים עם האחר המונותואיסטי, היהודי והנוצרי, ראשית מנקודת הראות של מנצחים בבואם לקבוע את הסטטוס הלגלי של הלא מוסלמים שבאו תחת שלטונה של החליפות האסלאמית, ואחר כך כמנוצחים בממלכת ירושלים הצלבנית. התמונה שברקע מופיעה על כריכה של ספר חדש יחסית על מפגש הצלבנים והמוסלמים בארץ הקודש, פריטו של רודני סטארק. הספר, שנכתב לאחר אירועי ה-11 בספטמבר שמוסטפה דוקטור קבהה כבר הזכיר אותם, הספר הזה חושף שוב לביקורת את הטענה בדבר חשיבותם של האמונה והלהט הדתי ככוח המניע ביחסי המוסלמים והמונותואיסטים האחרים. ומכאן גם חושף לביקורת את הטענה כי שורשי האנטגוניזם של המוסלמים כלפי הצלבנים תמונים בימי מסעי הצלב. הפרספקטיבה של התמונה הזו היא נוצרית כמובן. זו של המנצח הרכוב על סוסו ובידו מגן עם הצלב, ולעומתו המוסלם הכנוע והנחות עם מבט של חרדה נשקף מעיניו. בולט גם הניגוד שבין הדמויות בגוון האור ובלבוש.
אך מבעד לרובד העליון של ניצחון, כניעה וניגוד, מבצבצים גם יסודות נוספים, ואני אשאיר את זה לאינטרפטציה שלכם וגם להרצאה של דניאלה. תודה רבה. אני מתכבדת להזמין את דוקטור נורית צפריר מן האוניברסיטה תל אביב לשאת את ההרצאה הראשונה.